לאחר פיצוץ מנהרת הטרור ברצועת עזה, פרסם אתמול צה"ל סרטון שבו הוא מזהיר את ארגון הטרור מתגובה שלו לפיצוץ. הבוקר כבר פרסם הג'יהאד האיסלאמי הודעה שבה הבהיר כי ימשיך עם פעולותיו. הנה הפרטים בכתבתו של נועם אמיר. במערכת הביטחון מעריכים כי הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני לא נטש את הרצון לנקום בפיגוע משמעותי על פיצוץ המנהרה בחוסלו חופריה ובחירי הארגון. אז פיצוץ המנהרה לפני שבועיים בצהל מזהים מתיחות בדרום שעלולה להפוך לעימות הבא ברצועה. אמש פנה מתאם פעולות הממשלה בשטחים האלוף יואב פולי מרדכי באמצעות הרשתות החברתיות והתקשורת הישר אל הנהלת ארגון הטרור היושבת בדמשק ומופעלת על ידי איראן במסר ברור. אנחנו נעי אל מועמרי לתוחתת אל ג'יהאד אל איסלאמי אל פלסטיני דד דאולת ישראל. يلعب الجهاد بالنار على حساب السكان غزة جميعهم على حساب المصالحة الفلسطينية والمنطقة كلها من الأفضل أن يكون واضحا أي رد فعل يقوم فيه الجهاد ستقوم إسرائيل برد فعل قوي وحازم بالمقابل وليس فقط ضد الجهاد إنما דיד אל חמאס איידן. האלוף מרדכי מעביר את המסר בצורה ברורה מתוך הבנה שהג'יהאד האיסלאמי לא יעבור בשתיקה על המכה האנושה שספג, פיצוץ מנהרת טרור חודרת בשטח ישראל שכוונה ליום פקודה במטרה לחדור ליישוב ישראלי, ואמר לבחירי הארגון בדמשק דמכם בראשכם, תוך שהוא משתמש באופן מכוון בשמם של בחירי הארגון. ננסח אל קיאדה טבע ג'יהאד אל איסלאמי פי דמשק אל חזר וסייטרה דרוריה על האמור. קיאדת אל-ג'יהאד אל-איסלאמי פי דמשק וקיאדת אל-מונזמה רמדאן שלח וזיאד נחלה לאזם תחדו אמור בלעדכם פאינתום אלי בתחמלו אל-מסאוליה. הבוקר הג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני ענה לאלוף מרדכי, לא נקל ראש בשמירה על עמנו ואדמותינו, כתבו בהודעה שפרסמו. חיי בני עמנו וילדינו יקרים אצלנו בדומה לחיי ודם מנהיגנו. הטרור של האויב איומיו לא מפחידים אותנו, ולא יניעו את מנהיגנו העומדים איתן להמשיך בדרך הג'יהאד וההתנגדות והשמירה על עקרונות היסוד. נסתמר פי כל מוקוונת לעדד מן אג'ל מוקוונת ותחריר. היד שלנו תהיה קשה מאוד עם כל מי שינסה לתקוף אותנו, יתקוף אותנו מכל גזרה שהיא. בכל מקרה, אנחנו רואים את החמאס אחרי לכל התקפה שיוצאת מרצועת עזה נגדנו, או שמאורגנת מרצועת עזה נגדנו. האם גזרת הדרום בדרך להסלמה רק ימים יגידו? במערכת הביטחון אומרים היום כי המסר לצד השני עבר, וכעת הכדור בידי ארגון הטרור. אם יבחר לנקום, יסלים את הגזרה, ואולי אפילו יגרור את צה"ל לעימות חדש בדרום.